שיר פרידה, אז בואי רק אמרי שלום. אריק סיני בשיר פרידה, והוא אתמול מעלה פוסט וכותב: לא נשארה לי שום ברירה, רק ללכת להליך של פשיטת רגל. ומטעמו נמסר: אריק סיני מהאומנים הגדולים והחשובים במוסיקה הישראלית, חגג השנה מולד 70, נקלע לקשיים כלכליים על אף ההופעות הרבות שהוא מקיים. והפוסט שהוא כתב נובע מכאב גדול שאריק נמצא וסוחב איתו כבר תקופה. מדובר באומן חרוט שלא מפחד מעבודה קשה, שאוהב לעבוד ובעיקר מייחל לצאת במהרה מהמצב הזה. הוא מודה לכולם על הדאגה והאכפתיות. נאמר עכשיו שלום למי שפועל רבות בשנים האחרונות בכל נושא האומנים הוותיקים, חוקר המוסיקה הישראלית דודי פטימיר. שלום דודי. שלום נתיד, מה שלומך? אז אנחנו כמובן לא נזכיר שמות בשיחה, כי אתה באופן אישי מכיר הרבה אומנים שנקלעו למצב שכזה. ואנחנו מדברים קודם כל על אריק סיני עצמו. דודי, מדובר כאן באומן שמוציא שירים, שירים חדשים לאחרונה, שמופיע, ובכל זאת אנחנו מתבשרים על מצב קשה שהוא נקלע עליו. נכון מאוד, אבל צריך רק להדגיש שזה לאו דווקא קשור לזה שהוא אומן ותיק. במקרה של אריק לפחות, אני חושב שזה גם קשור בהתנהלות כלכלית. אתה יודע, אומנים, לאו דווקא אריק, כל אדם מבוגר צריך לדעת איך להתנהל עם הכסף. אריק יש לו גם מזונות נראה לי, אם אני לא טועה, כי הוא היה נשוי איזה כמה פעמים. ומה שעצוב זה שאתה יודע, אין עזרה לאומנים האלה מבחינת הממסד ומבחינת גוף שיוכל להכווין אותם, לתת להם יותר דרך, יותר נתיב איך להתנהל. אז כמו שאמרנו, אתה פועל רבות בשנים האחרונות עם אומנים ותיקים, אתה פוגש רבים מהם. שוב אני אומר, לא ניכנס בבקשה לשמות, אבל תן לנו כמה דוגמאות מהסיפורים שאתה באופן אישי פגשת עם אומנים שכולנו מכירים, ואנחנו לא יודעים תמיד מה קורה מאחורי הקלעים. כן, תראה, יש אומנים ותיקים שפעם פגשתי איזה אומן שישן ברחוב, כי אין לו כסף לשלם שכר דירה. ופעם פגשתי זמרת שמתה להופיע, בחינם אפילו, למרות שאתה יודע, אף אומן לא צריך לעשות בחינם, ולא נתנו לה את זה. ויש אומנים שאין להם כסף לאכול, לקנות אוכל במקולת. מוצאים את עצמם במצב בלתי אפשרי של להתמודד עם קשיי החיים, ואם מצד שני יש להם את תהילת העבר, אתה יודע, שכל העולם היה פתוח לרגליהם. וחשוב להדגיש שזה לאו דווקא אומנים ותיקים, אלא כל המצב של אנשים, אתה יודע, מבוגרים, אבל אנחנו מדברים פה על אומנים ותיקים. אנחנו זוכרים כמובן את המקרה הטרגי של גבי שושן. נכון. זאת אומרת, אנחנו נראה כאן, כמו שאמרנו, על אומנים רבים. מאמי, רק נאמר, שמאמי מוסרים שהם הציעו סיוע בליווי על ידי אשת מקצוע שתמורן על ידי אמי, כדי לסייע לאריק סיני לצאת מן המצב הכלכלי הזה, ולהשתלב בפרויקטים שאמי שותפה לו. עד כמה מההיכרות שלך באמת את המטריה הזו, אנחנו, אתה יודע, המוסדות, אנשים שבאים לקראת, הם באמת יכולים לתת לאותם אומנים את המקום ואת הבמה, כי אירועי התנדבות והתרמה, דיברנו כאן היום מאנשים כאן בתוך מערכת הרדיו, זה לא באמת מסייע. זה לא באמת מסייע בסופו של דבר, כן. לטווח הקצר רק. זה יותר אמור לבוא אתה יודע, עבודה יותר מעמיקה של לשבת איתם, לזאת גוף שיכווין אותם, כמו שדיברת עכשיו על יועצת שתכווין את אריק. גוף שיכווין אותם, קרן שאולי תסדר להם בוקינג כזה, הופעות, אתה יודע, שתדחוף אותם, אני יודע, לזו כל מיני תוכניות טלוויזיה וכאלה, כי חלק מהאומנים אומרים שרגע שרואים אותי בטלוויזיה, אולי זו אסכולה ישנה, כן? אז פתאום מסדרים, נכנסות לי עוד הופעות. עוד הופעות. אז כן, בוא נאמר עוד מהתגובות של אמי, ושם הם גם אומרים, אומני ישראל הם תמיד הראשונים להתנדב בבסיסי צהל, בתי חולים, בעיתות מלחמה, גם במוצבים בחזית ובמקלטים, על מנת שלא נשמע על מקרים כמו של אריק סיני ומקרים קשים יותר שכבר ידענו. הם אומרים, המדינה חייבת לשים יד מתחת לאלונקה, לקחת חלק יד ביד עם אמי, וכפי שאתה גם אתה כאן אומר את הדברים הללו, אולי באמת אם תהיה איזושהי התגייסות מערכתית, אבל אותם אומנים ותיקים, ואתה הזכרת כמה מקרים שאתה מכיר באופן אישי, ובהחלט כואב הלב לשמוע על כך. נתיב, יש לי 20 שניות להגיד משהו. משפט אחרון, כן, דודי. משפט אחרון, היום נפטר הזמר עמי שבי, שהיה מכוכבי הפופ שהתחילה שנות ה-70, לעתים כמו הפרח הלבן, הנער עם הבנג'ו, נפטר בגיל 73, ויהי זכרו ברוך. יהי זכרו ברוך, אז אנחנו זוכים גם את עמי שביט בעניין הזה, ואתה דודי פטימיר, חוקר מוסיקה ישראלית, אמרנו, ונברך אותך על המשך הפעילות, בעיקר עם הוותיקים, לא רק, אבל בעיקר. דודי, תודה רבה. תודה רבה.